השכינה אינה שורה אלא במקום שלם, ולא במקום חסר, ולא במקום פגום, ולא במקום עצב, אלא במקום נכון, במקום שמחה. כתוב, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. אין עבודת הקדוש ברוך הוא, אלא מתוך שמחה. אנחנו צריכים לזכור את זה. לא יכול להיות, לא יכול להיות שאדם עצוב ומוכן לגלות את הבורא. שהוא עצוב ומוכן להתחבר עם החברים. לא יכול להיות, אלא רק מתוך שמחה. יכול להיות חיבור, יכול להיות דבקות, כל דבר שהוא מביא לתיקון, לאיכות של הכלים ומילוי האורות, הוא גם בעצמו מייצר שמחה, וגם כן צריך להגיע אליו בשמחה. לכן, אם אנחנו רוצים לראות האם הפעולות שלנו הן נכונות, הבדיקה היא פשוטה, קודם כל, שמחה. שבת אחים גם